הוויכוח הזה התרחש בעוטף עזה, סמוך לקיבוצים ניר עוז ונירים, במהלך תערוכה בגלרת הבית הלבן. המבנה נבנה במקור על ידי אחמד אבו סיטה, אחד מתושבי הכפר הפלסטיני אל-מעין, שנהרס ב-48. אז אני רוצה קודם כל להגיד ערב טוב מאל-מעין. חשוב שאנחנו נכיר בזה שאנחנו נמצאים על אדמת אל-מעין. חיים פרי מקיבוץ ניר עוז הסכים לארח את התערוכה מכאן, משם, שיזם איתן ברונשטיין, למרות התנגדויות שהתעוררו מראש המועצה ומחברי קיבוץ לאחר פרסומים באתרי ימין. אני חושב שהדבר החשוב ביותר זה לשנות קצת את הנרטיב הציוני שבאנו אל שממה. מעולם לא הייתה פה שממה. בכל מדינת ישראל חיו אנשים, החל מאוניברסיטת תל אביב שיושבת על שייח מונס, וכלה בכל האזור הזה שחיו בו אנשים. צריך להבין שהכל היה חושות מבוט, זה היה קל מאוד לנסוע עם בולדוזר, לדחוף, ולא רואים כלום. מקומות שהיו בתים, היה שם אחד ועוד אחד, נשארו כמה בלוקים, צרידים, וזהו. זה נשאר בגלל שני דברים. א', ראשוני קיבוץ נירים אחרי מלחמת השחרור ישבו פה, ודבר שני, זה מיד הפך להיות בסיס מערבים צבאי. ההיסטוריון והגיאוגרף הפלסטיני סלמן אבו סיטה נולד ב-1937 בכפר אל-מעין, גורש ממנו עם משפחתו כאשר היה בן 11, ומתגורר כיום בבריטניה. They came to attack us in 24 armored vehicles and they destroyed our building, they destroyed the school which my father built in 1920. They destroyed the oil well, the water wells and the flour mill, and we have lost about 15 people killed in that attack which came on 14th of May 1948. בתערוכה הוצגו מפות שהכין סלמן אבו סיטה, סרטונים עם עדויות מיום גירוש הכפר ותמונות של אבו עלה, הנכד של מי שבנה את המבנה בו התקיימה התערוכה, אשר מתגורר כיום בחאן יונס. אני באתי במיוחד לראות את המקום. שמעתי שיש גלריה פה, וזה מאוד סקרן אותי שיש פה גלריה ולא שמעתי עליה. קודם כל אני באה לכל דבר שיש כאן. גלריה ששייכת למישהו הוא שכן שלי, וחוץ מזה זה מעניין אותי. אם אני מסכימה או לא מסכימה זה בכלל לא שייך. רוב באי התערוכה יכלו להתחבר למסר של הכרה בהיסטוריה הפלסטינית של המקום. אך המסר של יוזם התערוכה כלל גם תמיכה בזכות השיבה. אני חושב שמוסרי היה שכל אדם שנעקר בעולם, כולם, יהודים, פלסטינים, יהודים מעיראק, יהודים מפולין, כל אדם בעיקרון שנעקר מהבית שלו, יש לו זכות לשוב. אם הם רוצים לחזור, צריך לראות. אני אומר, איך פותרים את הדבר הזה באופן מעשי? אני כמובן לא מדבר על גגרש מישהו. אחד הסרטונים בתערוכה הציג את עמדתה של איילת רם, נהגת אמבולנס מקיבוץ נירים, שהוריה התגוררו תקופה בבית הלבן לאחר 48. איילת הציגה זווית מפתיעה ביחס לפליטים הפלסטינים שגורשו מאל-מעין ונמצאים כיום בחאן יונס. אני אשמח לפגוש אותם, כי אני באמת מרגישה שיש לי געגוע לצד השני, לא בתור כובש. ומה אם הם היו רוצים לחזור, לממש את זכות השיבה שלהם? תראה, אני לא אפנה להם את הבית שלי, אבל יש פה מספיק אדמות שברצון. כאילו באהבה, זאת אומרת, אם הם רוצים לחיות איתי, אני רוצה לחיות איתם. מי שרק מדבר איתי על זכות השיבה, אז שילך לחפש את החברים שלו. אני לא מוכן לדבר על הנושא הזה בכלל. אתה אומר, תקבלו את כל החבר'ה בחזרה, ומה זה אומר, חבר'ה? שלא יהיה מקום בשבילנו. אז יאללה. אי אפשר להחזיר את ההיסטוריה. מי מדבר על להחזיר? ברור שלא להחזיר. זכות השיבה זה להחזיר את ההיסטוריה. לא. המלחמות נגמרות, מלחמות גדולות. נגמרות בעוולות. זאת אומרת, נשכנע את כל הפלסטינים שיבטאו, אתה אומר. כן. מבחינת ברונשטיין לא מדובר במשחק סכום אפס. שיבת הפליטים לא בהכרח באה על חשבון הציבור היהודי. סלמן אבו סיטה ממש לא מתכוון לוותר על זכות השיבה, והוא רואה אותה כפתרון למצוקות איתם מתמודדים הפליטים הפלסטינים כיום. The kibbutz in the area in Al-Ma'in are at a density of 7 persons per square kilometer, while the density of us, the refugees in Gaza Strip, is 7,000 persons per square kilometer. This travesty of justice will never be permanent, and the right of return will be an inevitable conclusion. כואב לי
שהשליטים שלנו רוצים שאנחנו נלחם זה בזה, אנחנו כלי בידם, אנחנו משחקים את המשחק שלהם, אני מסרבת לשנוא, אני רוצה לחיות עם אנשים שרוצים לחיות איתי. אני לא אומרת עכשיו זכות שיבה, לא זכות, אדמה היא של כולם. הטענה ששיבת הפליטים הפלסטינים מאיימת על קיומם של היהודים במדינה נמצאת בקונצנזוס. אך האם פתרון צודק לפליטים לא יוכל להתממש בתהליך של הסכמה וללא יצירת כל עוול חדש? האם מי שרוצים שלום אמיתי יכולים להתעלם ממיליוני הפליטים ומדרישותיהם?